הבנו! לקט מתוכניות לילה גוב עם גידי גוב. אוקיי. יום חמישי, 9:30 בערב, ערוץ 2, תלעד. הליגה הלאומית בפעולה, שבת 8:30 בערב, כדורגל כמו שאתם אוהבים. הניצחונות, הכוכבים, השערים, המתח, ההתלהבות. אורלי יניב עם רגעי השיא במדרשים, סיפור המחזור הראשון. הדקה ה-91, ערוץ 2, שידורי קשת, שבת 8:30. אין מי לדבר. אין מי לדבר. אין מי לדבר. יש למה לחכות, אין מי לדבר. ראשון 10:30 ברשת, ערוץ 2. אין מי לדבר. אתם צופים בשידורי רשת בימי ראשון ורביעי, ערוץ 2.